הרב, אני כעסן. אני סובל ממידת הכעס. ועם כל מי שאני מדבר איתו ומספר לו, אומר לי, אחי, אני לא שונה ממך, אתה לא שונה ממני. כולנו יש בנו את הכעס. אבל הרב, אני מודה ומתוודה, אני לא מתנחם בזה שכולם כעסנים כמוני, פחות או יותר ממני. אני אומר לך מהלב שלי, הרב, שאני כועס, אני מרגיש שאני מאבד את זה לגמרי. כמו שאמרת בשיעור שלך, כל מיני גיהנום שולטים בו. אתה ממש צודק, הרב, שאני כועס, כאילו השטן נכנס אליי, וזה כבר לא אני. ואז שאני נרגע ומתעורר למה שעשיתי, אני בוכה וכועס על עצמי. מה הפתרון לזה, הרב? כל מי שסובל מידת הכעס, ואני אומר את זה לכם, גם לי, כולנו יש בנו איזה מידה של כעס. יש ספר שכתב אותו רבי צדוק הכהן מלובלין, קודש קודשים, והוא כותב שם משהו פלא פלאים. הוא מביא את הגאון מווילנה, פלא פלאים. הוא אומר, קשה להינצל ממידת הכעס, קשה, אך כדי לא נינזק ממנה. שמע, הוא לא בא למד לך איך לא לקוס כרגע, קשה לעבוד על זה, אבאלה. הוא לא בא ואומר לך, אם עכשיו אל תיכעס, הוא רוצה שלא תיכעס, אבל הוא אומר, לפחות אם כעסת, לפחות אל תנזק מהכעס. הוא אומר, מה יעשה? מיד ידחה את התגובה למועד אחר. זאת אומרת, הכעיסו אותך? אתה בריתך? אתה בכעס? מה תעשה? נתק את הטלפון? לא יודע מה תעשה. צא החוצה? עצור את האוטו? ברח ליער? לא יודע מה תעשה, לא יודע בסיטואציה אתה. זה אומר, הרב הקדוש רבי צדוק הכהן אומר, עכשיו הכיסו אותך, זהו, אתה מרגיש שזהו, אני זהו, נגמר, לא יכול יותר, די. אומר, דע לך, רוב הכעסנים נרגעים מהר. שכל יש להם כעס, שקט, זה הכי מסוכן. יש את הכעס הזה שהוא מוציא, הוא נרגע. ולאחר כך הוא מצטער על מה שהוא עשה. אומר רבי צדוק הכהן, מה תעשה? אתה רואה שאתה בא להגיב? ברח מהתגובה, צא מהסיטואציה, נתק את הטלפון, סגור את השיחה, ברח מהבית, לא יודע איפה אתה, צא. יום, יומיים, שלוש, תירקב עם עצמך, נרגעת, תחשוב על תגובה ראויה. עדיף לך 3 ימים לדחות את התגובה, מאשר להגיב ולהצטער עליה 30 שנה. זה אומר רבי צדוק הכהן מלובלין. לנתק את הכעס ממך, לבטל אותו, זה עבודה קשה. איך לטפל בו כרגע? לפחות שהתוצאות שלו לא יהיו קשות. מה תעשה? תדחה את התגובה. תמתין, תירגע, יום יומיים תאכל את עצמך, לפחות תאכל יום יומיים, ולא 120 שנה.